אנחנו עם עימד תלחמי, המייסד והיור של בבקום, מה עימד? היי, מומו. בבקום, אני חושב שהרבה מכירים, אבל אחת מחברות הקול סנטרס, שירותים הדיגיטליים הגדולה בישראל, אבל מה שיפה בבבקום, שקיימת 12 שנה, שהיא קמה מההתחלה כחברה שהיא בעצם ערבית-יהודית. מה הסיפור מאחורי בבקום, בחוויה שלך? כן, אז קודם כל, תודה שהזמנתם אותי לראיון כאן, וכבוד גדול. בבקום היא אחת החברות הגדולות, היא לא הגדולה, היא מהגדולות בארץ, והיפה בה שהיא קמה על חזון חברתי. אנחנו, כשעזבתי את דלתא אחרי המון שנים בעבודה עם דוב לאוטמן, אז רציתי לעשות משהו טוב, ומשהו עם שליחות לעשיית טוב לפריפריה. והבנתי שהתעסוקה זה הדבר הנכון, בעיקר לנשים, נשים ערביות ונשים יהודיות, ורצינו שיהיו ביחד. אז החזון הוא חזון גם של תעסוקה, גם של ביחד, וגם בסגירת פערים כמה שאפשר, בין פריפריה למרכז, בין ערבים ליהודים, בין כל אוכלוסיות המדינה. אז אנחנו מנסים בדרך העשייה שלנו, העשייה החברתית, להביא משהו אחר. שהיום אגב החברה כבר פרוסה עם מוקדים בכל הארץ, יש לנו היום עובדות, נכון, עובדות חרדיות, בדואיות, יש פה את כל המגוון בעצם כבר, נכון? יש לנו היום כ-3,200 עובדים, שהם פרוסים מהצפון עד הדרום, יש לנו בתפן, משגב, מגדל העמק, חדרה, דלת אל-כרמל בצפון, ויש לנו בדרום נתיבות, קריית גת ובאר שבע, ואני גאה להגיד שאנחנו באמת מגוונים, אז יש לנו יהודים וערבים, יש לנו בצד הערבי מוסלמים ודרוזים ונוצרים וצ'רקסים ובדואים, ואוכלוסיות שונות גם באופי שלהם, גם בין האוכלוסייה הזו צריך לדעת מה הצורך של כל אוכלוסייה, הוא יכול להיות שונה מהשנייה. זה לא רק קטגוריה של ערבים, כן. אלא זה מגוון. מגוון מאוד גדול. אותו דבר גם בצד היהודי, אז יש לנו חילונים ודתיים, יש לנו חרדים, יש לנו אתיופים, יש לנו רוסים, יש לנו כל מגוון החברה הישראלית שהוא נמצא גם כן בצד היהודי. והיופי שלנו שבנינו את כולם פה בשוויון אחד, כי הבסיס של בבקום הוא נבנה על זה שיש 4 שכבות, שאם אני יודע לעמוד בהם, אני יכול להיות חברה מתוקנת, ואני מקווה שגם בסוף תהיה לנו מדינה מתוקנת. אז 4 שכבות האלה. אז השכבה הראשונה, אתה חייב לבנות שוויון אמיתי. שוויון אמיתי אומר שאין הבדל בין אחד לשני, כולנו אחד, אין הבדל בין דת, מין וגזע, אנחנו באמת באמת שווים בתוך החברה. הדבר השני, זה צריך להיות גם אהבה ללא תנאי. מה זה אהבה ללא תנאי? אהבה ללא תנאי שאני לא אוהב רק את מי שכמוני או מהדת שלי או זה, אלא אני אוהב את כולם בדיוק אותו דבר. אז אהבה זה שאני אוהב ומקבל את כולם אותו דבר. ואז זה בא השכבה השלישית, שזה החמלה ממילת החלה, זה כשאני כבר אוהב ולא עשיתי כלום, זה לא מספיק, אבל שיש לי כבר חמלה מתוך החלה, ואני עושה משהו, מזדהה ועוד עושה משהו למען האחר שאני אוהב, אז כבר זה דרגה יותר גבוהה, ואז באה הדרגה הגבוהה ביותר, שזה האושר. שהאושר שלי, הוא לראות את אותך מאושר. אני לא יכול להיות מאושר אם השכן שלי או חבר שלי או זה שמסביבי הוא לא מאושר. איזה אושר זה? אם אני אהיה מאושר לבד ומסביבי כולם בדיכאון, אני לא אהיה מאושר אף פעם אמיתי. זה כאילו אני מאושר. האושר האמיתי זה שאני גורם לכל הסביבה שלי שתהיה מאושרת. ואז אני לוקח את האושר שלי מהאושר שלהם. ואנחנו מבחינתנו גם יש לנו מדד החיוך שאנחנו מודדים אותו ובודקים מדד האושר של האנשים בתוך החברה. אז 4 השכבות האלה ככה הצלחנו לבנות חברה מתוקנת שהיא באמת מכילה את כולם וכולם שווים. עובדה שיש לנו מנהלים מכל הסוגים, לא רק שהעובדים. מה שאמרתי קודם, כל הגיוון שאמרתי, היינו חייבים בכדי להכיל אותם ולהבין את כל השכבות האלה שדיברנו עליהם, לגדל דור של מנהלים. מאוד מרשים, ועובר פה משהו מאוד חזק של, הייתי אומר, של האחריות ההדדית של כל מי שבעצם עובדת בבבקום,
בעצם כלפי עצמו וכלפי מי שנמצא סביבו. אנחנו חייבים להתייחס באיזושהי צורה לשבועות הקשים שעברו מדינת ישראל, על המתח שפרץ שוב בין החברה היהודית לחברה הערבית. איך אתם חוויתם את זה בתוך בבקום בעצם בתקופה הזאת? תראה, זו תקופה קשה לכולם, לכל המדינה וכל החברות בארץ, וכל בית חווה את זה, ובאמת זה עדיין לא נגמר. לצערנו, בתוך בבקום, בגלל שהחברה נבנתה, בבקום נבנתה על, על חזון שאנחנו משפחה אחת בכולנו שווים, ולא במילים, אלא גם בעשייה, כי אנחנו חוגגים את כל החגים ביחד, ואנחנו שמחים באותם שמחות אחד לשני, ואנחנו עצובים שמישהו עצוב לו, ואנחנו ככה מרגישים אחד את השני, ויש קרבה כבר נבנה, מרקם מאוד, אין לנו עובד שאו המנהל שלו הוא שונה ממנו, או החבר שלו שם, או העובד שלו, כל אחד איכשהו יש לו את הנגיעה המלאה של, של מישהו השונה. מאוד אישי כבר. ואז נהיה שם קרבה אישית, ולכן שהתחילו האירועים, כל העובדים שלנו הרגישו דווקא ביטחון מסוים בתוך החברה, שהיו אומרים, חלק אמרו, הרבה יותר בטוח לנו להיות בתוך בבקום מאשר להיות בבית. וחלק אמרו שאולי גם מדינה צריכה לבוא וללמוד מאיתנו איך לבנות מדינה מתוקנת. אני חושב שזה אמירות שהן מרגשות אותי באופן אישי, אבל מרגשות את כל המנהלים שלנו. יש לי מנהלים נפלאים בתוך בבקום, מהמנכ״ל והנהלה וכל מנהלי המוקדים, כי כולם מיומנים בדיוק על הדבר הזה, ומנהלי הצוותים. יש לנו צוות של בערך 200 אנשים, שהם כבר מיומנים באמת איך להכיל כל דבר, ואיך בתקופת האירועים, איך גם להבין ואיך לקרב יותר את הלבבות. ואפילו היו לנו מקרים שהיה מישהו בתום לב או משהו שרשם בסטטוס שלו, או רשם, עשה לייק לאיזשהו סטטוס שיכול לפגוע בחבר שלו. החוכמה היא איך לטפל בדברים האלה גם, ואז אנחנו במנגנון שבנינו בתוך החברה, שאנחנו יודעים והכל חשוף, ואז הם סך הכל באים לעובד, אנחנו לא מכריחים אף אחד, כי אנחנו רוצים לתת גם חופש מסוים של ביטוי, אבל באים ואומרים, תשמע, מה אתה חושב שהחבר שלך, רק תראה שהחבר שלך, רק לפתוח לו קצת את הראש שיבין, להחזיר את החזרה אליו בעצם. כן, למה? כי בדרך כלל כשאדם שם את זה, הוא לא שם לב, הוא בכל החושים שלו בתוך משהו שהוא כאב לו ועשה את מה שעשה, הוא לא חושב באותו שנייה מה אחר חבר שלי יחשוב. אבל כשאתה אומר לו מה חבר שלך יחשוב, והוא זה אומר, לא, אני לא צריך להיות שם. ואז הוא מחזיר את זה אליו. וכשמסתכלים, אתה יודע, גם אחד הדברים שראינו במעלה רוחבית במשק, זה שבשונה מאירועים קודמים, הרבה מאוד חברות יצאו במסר חד משמעי של דו-קיום. אבל עדיין, כמו שאתה אומר, זו תקופה מורכבת ולא פשוטה. מה צריך עכשיו? אני מניח ש... כשמסתכלים בעצם נותרו מן הסתם משקעים, נותרו בעיות, איך את מצד של החברה הערבית, מה אתה חושב שצריך לשים לב עכשיו לכל מי שלא מכיר? תראה, זה בכלל במדינה, אנחנו כרגע בתקופה מאתגרת ומורכבת. ראינו משהו והבנו, ולא חשבנו על זה כל כך, רק שזה קרה אגב, כאילו אם היית שואל איתי קודם, האם זה הולך לבוא, לא הייתי חושב. אוקיי, לא, כי היינו דווקא בתקופה די טובה בתקופה האחרונה. אבל מה שקרה בפעילות שהייתה בשייח ג'ראח ובאל-אקצא, זה פשוט הבהיר והוציא את הכעס הגדול שיש כבר בפנים, בתוך הצעירים הערבים. כי זה בא מתוך דור, אני קורא לו דור ה-Y ודור ה-Z, אלה שהם נולדו בסוף ה-80 וה-90 והלאה, עד עכשיו, הצירים האלה הם אלה בעצם שהובילו את המחאה הגדולה והכאב הגדול, והם אומרים דבר פשוט, אתם מדברים על דו-קיום, איך אפשר לעשות דו-קיום כאשר אין קיום? זאת אומרת, צריך לעשות דו-קיום, אז קודם כל בוא נהיה שווים, שאתה לא שווה, אם אתה, מישהו נמצא פה וכאן, ואתה אומר בוא נעשה קיום, אז איזה קיום? הקיום צריך להיות ככה. אתה בונה דו-קיום שהוא מחובר, זה צריך להיות ככה, הוא לא יכול להיות ממקום לא שוויוני.
והצעירים כאן הם פתוחים לעולם יותר מאשר הדור שלנו היה. הם כבר רואים את הכל, הם חשופים לדמוקרטיה העולמית, חשופים למדינות המערב. יש להם חברים, יש להם רשתות חברתיות שיודעים ורואים כל דבר, במה נכון ולא נכון, במה זה צדק, ומה זה באמת דמוקרטיה אמיתית ושוויון אמיתי לאזרח וזכויות אזרח. אז הם רואים את זה ורואים שהם נמצאים במקום שיש בו סוג של אפליה ויש חוק לאום ויש דברים כאלה, ואז זה קומם אותם ברגע שראו את הדברים האלה ואומרים אין דו קיום באמת. ולכן הדבר הזה עשה פיצוץ, וזה גם עשה נזק גדול לאמון בין שני הצדדים. והאמון והאמון, בדיוק, ובלי האמון אתה לא יכול לבנות חברה מתוקנת ועתיד מתוקן וכלכלה מתוקנת, ובינתיים כולם נפגעים, ובטח בחברה הערבית אנחנו נפגעים מאוד, כל הכפרים והערים המשותפות והשווקים המשותפים והמסעדות והתיירות והכל, זה נפגע בצורה מאוד קשה, ועדיין זה לא, האמון לא חזר, אז זה עדיין יש פגיעה כלכלית, ואז אתה נכנס למבוי סתום אחר, שאוקיי, אם יש פגיעה כלכלית, והמצב הולך בנייה יותר מחמיר, אז מה שיוצא שזה יכול להתפוצץ שוב פעם בפנים, כי הוואקום הזה לא ילך לכל מקום, הוא חייב להתפוצץ. הוא יפטר, ואם יש לנו כמובן את כל מה שצריך לעשות ברמה הלאומית, ממשלתית, אם נסכם ונחזור חזרה למגזר העסקי ויכולת ההשפעה שלו, וכשמסתכלים על המודל המיוחד של בבקום, שכן יצר את אותה תחושת ביטחון והיכרות אישית, זה יכול לקרות גם במקומות אחרים? זה קורה לדעתך במקומות אחרים במגזר העסקי? תראה, זה יכול לקרות, אבל זה צריך הרבה הרבה תחזוקה. מה שאני חושב שהפתרון הוא צריך להיות קודם כל, איך להוריד את הפחד משני הצדדים, כי זה מתחיל מפחד, והפחד מוביל לכעס, והכעס מוביל לשנאה. ואנחנו צריכים לטפל בפחד, כל צד יש לו את הפחדים שלו ממקום אחר, זה לא אותם פחדים, אבל אם אנחנו יודעים להגיע לאיך להביא את הביטחון לאנשים שירגישו בטוחים במדינה שלהם, אנחנו יכולים לאט לאט לטפל בבעיות הקשות. בכל המקומות עבודה יש תפקיד מאוד משמעותי, כי זה אחד המקומות שבו נפגשים בצורה שהיא יומיומית, אישית. המחקרים מראים כרגע שהמקור הפיצוץ שקרה בקרב הצעירים, ש50 מהם, 50% מהם, אחרי הקורונה בעיקר, הם לא עובדים ולא לומדים. בגילאים של בין 18 ל-24, וזה הגילאים שהם בעצם הובילו. עכשיו, החבר'ה האלה, לפני הקורונה היו 30%, עכשיו אחרי הקורונה 50%, והחבר'ה האלה שלא לומדים ולא עושים כלום, הם בכל זאת צריכים לאכול, צריכים להתפרנס, צריכים לעשן, צריכים לעשות, יש להם כל מיני צרכים שלהם, ולחיות את החיים שלהם, ואין להם את הפרנסה, אז לאט לאט מתחילים ללכת לשוק השחור ושוק האפור, והולכים לאט לאט לפשע, וראינו את הנזקים הגדולים שיש בחברה הערבית, בפשיעה של השנים האחרונות, שזה פגע מאוד מאוד בנו, ועכשיו זה גם מתפוצץ החוצה. אז לכן הפתרון הוא חינוך, ועבודה ותעסוקה, אין משהו אחר, חייבים להשקיע בחינוך חזק מאוד, וחייבים להשקיע במקומות עבודה. זה באמת סוגר לנו בדיוק, אני חושב את המסר שאומר, שעכשיו במידה מסוימת עוד יותר מתמיד, הסיפור של השקעה בקליטה, במאמץ שנדרש מחברות, לצאת מיום יום כרגיל, ולקלוט עובדים מגוונים, במקרה הספציפי הזה אנחנו מתמקדים בהקשר של החברה הערבית, כמה שהוא קריטי. תודה רבה.